תתארו לכם עולם יפה, פחות עצוב ממה שהוא ככה, ואנחנו שם הולכים עם שמש בכיסים, מעל גגות הכוכבים, והזמן עובר בלי פחד, ואני הולך לפגוש אותה בגן העדן. תתארו לכם קצת אושר, כי הוא כל כך נדיר כאן, עיר מגניבה בתוך החושך, ושנינו בשמיכה. היא מלטפת אותי ואומרת לי, מחר יקרה מה שרצית, ועם לאה השתקפויות של עצב ושמחה. תתארו לכם באמצע יום